אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש בערוץ שלי בוניטיקה. היום אנחנו בפרק 4 של הסדרת מיינקראפט. אל תשכחו שיש בתיאור קישור לשלושת הפרקים הקודמים של הסדרה. אם לא ראיתם אותם תשלימו אותם ובואו נתחיל. אוקיי, הנה נכנסנו. נראה לי אני אשן רגע. אוקיי. מה נעשה היום? נראה לי שהיום נתחיל כבר לעשות את הבית. כן, כאילו נראה לי נעשה היום את הקירות ואת הגג וממש נסיים אותו. אז אני אסיים את הבית ואני אחזור לכם. חברים, סיימתי פה להכין את הבית. עכשיו אני אלך, נראה לי, מה? אוקיי. די. נראה לי עכשיו אני אלך לקחת את הפחם מהתנור בבית שלי. כבר שמתי שם כאילו בבית הקודם, שמתי שם בבית שלי עכשיו, בוא נגיד ככה. שמתי שם כבר 2 תנורים, אז אני צריך רק פחם. ואיפה הבית שלי? אוקיי. בואו ניקח את 26 פחם. אוקיי. אוקיי, לפס לזולי, עוד פחם, נחשות גולמות, לא יודע מה זה, אבנים, עוד אבנים, עוד אבנים, זה יושב כאן, זה יושב כאן, חצים אני לא צריך, זה כאן, זה כאן, זה כאן, זה כאן, כאן. אוקיי, נראה לי מספיק טוב. אז בואו נלך לבית שלי רגע. זומבי. אוי לא, אוי לא. ראיתי את הגרעין שלי. אוי לא, אוי לא. אוי לא. חייב לישון, חייב לישון. לישון. יופי. וואי, זה מלחיץ. אוקיי. מה? לא. למה פגעתי בכלב שלי? פה קח בשר. קח בשר. יופי. אוי לא. איפה הגרזן שלי? קצת יותר ממעלה אולי? הנה הוא. הנה הגרזן. אוקיי. נראה לי היום אנחנו נלך לחצוב קצת, נראה לי. כאילו שם בהר אני חצבתי בין הפרקים ולא מצאתי שם משהו מיוחד, רק לפס לזולי ופחם. נראה לי נלך לחצוב שם. ורגע, עוף מפה קריפר. זה קריפר מעצבן. טוב, תראו את החזה. יופי. איפה נחצוב? לא שם. שו, איירון. אבל אני לא רוצה שיקרה לי מה שקרה לי עם האיירון הקודם. איפה האיירון? מה? איפה ראיתי אותו? רגע. איפה ראיתי את האיירון? אוקיי. שים אבנים, כי יש לי הרבה יותר. אוקיי. עכשיו, כאן. הנה האיירון. יופי. איזה גובה אני?
גובה. מה? איך מצאתי איירון בגובה 109? לא אמור להיות כזה ב-60? טוב. בסדר. בבקשה שיש פה עוד. אוקיי, לא נורא. הופה, הנה. אוקיי, יופי. השגנו איירון. אוקיי. נראה לי שעכשיו נלך אני אשים אותו לחימום, כאילו לרתיחה, ואז נצא לחצוב פה. לא, שם היה את המערה הזאת. קיצר, אני לא יודע איפה נחצוב. שם זה לבה. איפה נחצוב? פה. אוקיי, בואו ניכנס למערה. אוי, לא. איירון! אני חייב את זה. אני חייב את האיירון הזה. תמות. אוי, לא. אוקיי. טוב, בסדר, בואו ניקח את האיירון. למה תמיד איירון אחד? פחה. אוי. קריפר. לא, קריפר. טוב, איירון? לא, דמיינתי. טוב, בואו נאסוף את הפחם ונחזור הביתה. כאן את האיירון, נשים את הפחם, בואו ניקח את האיירון, נעשה כאן תיבה אחת, נשים כאן את כל הדברים האלה שלא מעניינים. זהו. בואו נראה אם הסוס הזה אוהב אותי. תעוף מכאן. ביי. טוב. מה נעשה עכשיו? אוקיי, בואו נשים פה את האייקון. ונראה לי נלך לחצוב עוד קצת. רגע, אני אכין לי פה מקלות. ועוד לפידים. הרבה לפידים. רגע. אוקיי, ועכשיו כאן נשים תש. אוקיי. הנה הכיף שלי. איפה השביל? הנה.
קריפר. אני איפה הייתי? איפה כל הדברים שלי? פה. מה? איפה כל הדברים שלי? הנה. וואי מלא. טוב, בואו נחזור שנייה ונעשה פה קצת סדר בדברים, כי הם ממש לא מסודרים. אוקיי, פה גרזן, חרב, פיקקס, עת חפירה, פיד, עוד לפידים, כאן, את זה, זהו. אוקיי, נתחיל להחשיך. בואו נשען. טוב, אז למערה אנחנו לא הולכים. מה נעשה? נלך הרבה זמן צילום, אז זה הכל היום. אז כן חברים, זה היה סרטון היום. אם נהניתם אל תשכחו לשים סאב ולייק. יש קישור בתיאור לשלושת הפרקים הקודמים. אם לא ראיתם אותם לכו תראו אותם, ויאללה ביי.